קצר. סטקטו. מרחף. וואו, רחמנינוב חזרה גנרלית. מחר אני טסה. קדימה. הספירה הזאת. סטקטו. פיאנו. סטקטו. פיאנו. לילים. אסטרית, טלפון, תעניית. איך תדע מה זה בשעה כזאת? הלו? יס, ספיקינג. הו אר יו? יס? וואט? וואט סיטואשן? יס? So we have to cancel? Every concert? Miami too? Well, let's hope for the best. Any alternative date? You don't know. Well, we look forward to see you soon with good news. Thank you very much. ביי-ביי, for now. מה? ביטלו? פלורידה? שתי משהו לפחות. זה היה התחלת המסע. אבל יש לנו את ניו יורק, עוד יש לנו עוד צ'אנס. אוי, יש הרבה הופעות, אבל פלורידה. יאללה. רק פלורידה זה שלוש הופעות. שתי משהו. או. נו. אך. טוב. ממשיכים? יש ברירה. יאללה, עבדתי מספיק על היצירה הזאת, אני לא הולכת לוותר עכשיו. לא הולכת לוותר עכשיו, בוא. קדימה. בוא נמשיך. קדימה. דטרויט בוטל. שיקגו בוטל. להמשיך? ממשיכים. להמשיך? להמשיך, להמשיך. יש ניו יורק, לא? אוף, לפני הווריאציה הזאת שעבדתי עליה שנה, אפילו רחמנינוב שנה שתה וודקה. אסטרית, הרי קיבלנו אס-אמס. נו, מה עכשיו? בוסטון בוטל. להמשיך? רחמנינוב שתה וודקה.
אני התאמנתי על המספר 24 הזאת החולר, החודשים, עם הקפיצות של יד ימין ושמאל, אני לא מוותרת. שיהיה קונצרט אחד, אני נוסעת. יאללה. קדימה. צלצל. וואו, פחד כבר להרים. פחות הגענו לסוף היצירה, עכשיו נראה. עשית, תעני, תעני, לך תדעי. מה הבשורה, שיחת חוץ, אני יודע, בוא נראה מה קורה. פאניקה. הלו? יס, ספיקינג. אוקיי, let's wait for the manager. יס. Hello, how are you? Pandemic. Everything? Everything is cancelled. Including recordings, TV, everything. The orchestra is locked at home. Wow. Wow. Ah, too bad. I was looking forward for that. Well, I wish you all the best and stay healthy. Let's hope there will be a next time. Thank you very much. Good luck with the COVID. Bye. זהו, הלך. כל הסיום. ניו יורק? הכל, הכל. לא נשאר קונצרט אחד. וואו, כמה עבודה, כמה עבודה. את יודעת מה הנחמה שלי? הכרתי את המנגינה הזאת באמצע, המנגינה הרומנטית הזאת. המנגינה יפה. את מנגנת לי אותה, והלב שלי מיד נמס. נגני לי את זה, נשכח מכל הטלפונים. בסדר? אני נגן את זה, אני אתחיל לבכות. גם ככה אני תמיד בוכה שאני מנגנת את זה. נגני, נגני. תביא לי מלפפון. בינתיים, יש המשך. לא צריך דיאטה. לא צריך להיכנס לסמלה האדומה המשגעת. לא צריך... אין קונצרטים. ואני חלמתי שאני אעלה על הבמה. בכל התזמורת עם הכינורות. השחור הזה, והבדידות הזאת של...
שמסכן מביא לי אוכל. וואו, זה טעים. ואני רק רואה... איך לא נשאר כלום? אין קונצרטים, אין הקלטה, אין רחמנינוב, אין קהל. לפעמים אני שואלת את עצמי, שנים רבות אני שואלת את עצמי, זה שווה? לקבור את נעוריך על ארון הקבורה השחורה הזה. חלמתי. חלמתי שאני אחזור על הארץ עם השמלה האדומה שלי, רזה ויפה. אחרי שאני אנגן את הכל ויצא לי טוב, פתאום אני אנגן כהדרן לחמניות, לחמניות, לחמניות אדמדמות ריחניות, לחמניות מנחמות, לחמניות כל כך טריות חינניות. אסטרית. מה אסטרית. לא יפה? וואו, את התדרדרת משהו, ביטלו את הכל. מה רע? זילות של רחמנינוב, רחמנינוב, לחמניות, את רוצה להיות שרה לשרון פתאום? נו, מה רע? מה? ברגע אחד! זה קלאסיקה, זה איפה שם בצמרת נמצא, מה את יורד כל כך נמוך? בחייך. ברגע מה אחד, הרעיון? לרגע מה הרעיון? אחד. עבדת שנה שלמה על הסיפור הזה. נו, אז לרגע אחד שכולם ישירו איתי, מה כל כך רע בזה? לחמניות פתאום, וזה, את יודעת מה? אני הולך, עושה לי לא טוב הדבר הזה. אתה הולך, תראו אותך, מה אתה מסתגר לך? מה אתה כועס לך? לך סדרו את זה? לך ביטלו סדרת קונצרטים? נראה אותך, נראה אותך מתמודד עם קהל, נראה אותך מתמודד עם ביטולים, נראה אותך עובד כמו משוגע כל היום על הפסנתר הזה. נראה אותך? הוא נעלב, זילות הוא אומר לי, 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 לי אתה אומר זילות? מה אתה חושב? מה אתה חושב? זה כל כך קל למכור מוזיקה קלאסית לקהל היום, במאה ה-21? מה בסך הכל ניסיתי? לצאת ממעגל הבדידות הזאת, להתאמן, להתאמן, להתאמן כל היום, ולהביא את עצמי לקהל, למצב של הדרן, שהקהל יוכל לשיר איתי משהו, להצטרף אליי, להפוך קהל לקהילה שהיא מקהלה, מה כל כך רע בזה? כן, אז מה? אז אני ניסיתי לקבל קצת משהו בחזרה. זה נקרא זילות. נו באמת, משה, מה אתה עושה מזה עניין? מה אתה כועס עליי עכשיו? מה אתה מסתגר לך? תראו את הדון קישוטיות הזאת. מסתגר לו וכותב לו את יצירות על מוות של הדור הבא. מתנתק כרגיל. כל הגברים האלה, גם כן. דון קישוטים בתחנות הרוח, אוטיסטים אחד אחד. נו באמת, משה, תפתח. בוא נסיים את זה יפה. תפתח. מה אני אגיד לך? אסטרית והפסנתר, הלב קצת אוהב לי מצד אחד, מצד שני אני לא מבין את העניין הזה. אתה לוקח מוזיקה שנכתבה לפני 100 שנה, לא פה, במקום אחר, ומנגן אותה עוד פעם, ויש כבר 100 ביצועים ביוטיוב לדבר הזה, ואתה חוזר על זה עוד ועוד ועוד. איפה? אני לא מרגיש את האלמנט היצירתי בזה. זה אומנם השתעבדות, אבל למה? למה? אני מחפש את הדרך שלי המוזיקלית באופן אחר לגמרי. אני פותח את הבוקר בדף לבן חלק. ובתוך הדף הזה אני מנסה לחפש איזושהי הרפתקה שתעניין אותי. אם זה מעניין עוד מישהו, אני לא בטוח, אבל אותי זה בטח יעניין. דף חלק, אולי איזשהו קצב, אני שם את היד על הפסנתר ומנסה משם להתחיל. וואו, יש בזה איזה גרוב. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2,
לזה אני קורא הרפתקה, לזה אני קורא איזה חיפוש אחרי משהו שלא היה לפני זה, ואני בורא אותו כאן ועכשיו, לעצמי בינתיים. או בזמן הקורונה, כל מה שהיינו יכולים לעשות זה להישאר בבית, התחלתי להלעל בכל מיני ספרים, והגעתי לביאליק, משורן הלאומי. שמה, הגיע איזה טקסט נורא מעניין שגיליתי, איזה דרמה שנקראת הנער ביער לילדים. משה בן 5 הגיע העת השכם לתורה ללמוד א' ב'. השכים הנער וברח ליער. את צהריים ובין ארבעים מצפים למשה ומשה עדיין. יש בזה הכל. יש את הסיפור הזה של הילדים בגלות שהולכים לחיידר בגיל 5. מצד שני יש את הבריחה אל היער, אל המסתורין, אל ההרפתקה. דברים נורא יפים שיכול להיות שאם אני אכתוב עליהם מוזיקה, אני אוכל למכור אותם לאיזה מקהלת ילדים או משהו כזה. אז אני מחפש את המנגינה שתתאים, שיהיה גם לילדים טוב וגם לי תהיה מעניינת. לא רע, זה יכול לשבת טוב על הטקסט. משה בן 5 הגיע העת השכם לתורה ללמוד א' ב'. מעבר קטן. עכשיו הדרמה. השכים הנער וברח ליער. וואו. פה העסק יכול להתקדם. אתה מבין את הסיפור הזה? פה אני מרגיש שאני יצירתי. פה, איך שהוא, אני מרגיש שמשהו יקרה. נמכור את זה, לא נמכור את זה, אני לא כך בטוח. אבל יש משהו של ההרפתקה שבתוכו אני מוצא. תפתח! כנסי, נו, אל תעשי הצגות, כנסי. מה אתה מסתגר שוב ככה? עוד יצירה שבאה משום מקום והולכת לשום מקום. עוד יצירה שאף אחד לא ישמע. איך אפשר לעבוד ככה? אני לא מבינה. אין קונצרט, אין פרספקטיבה, אין צוות, אין קהל. מי צריך את זה בכלל? אסטרית, מה את רוצה? אני בנוי אחרת. הסיפור הזה של קהל, וזה כבר היה לי, בנעוריי הרחוקים. את לא זוכרת שאני ישבתי וכל עם ישראל שמע? נו, אירוויזיון. נו, זה סיפק אותי? זה סיפק לי מספיק גם בחיים? אמא שלך הייתה מאושרת, סיפרה לכל השכנות. אמא שלי והשכנים, כולם היו מאושרים, זה נכון. אבל אני היה חסר העניין הזה, ולכן אני יושב לי בחדר, ולא אכפת לי. אם ישמעו, אם לא ישמעו, אני אמכור את זה בעתיד, אני מספיק מכיר את הקהל שלי. בסוף, ייקח כמה שנים, זה יגיע. מה יש? אני בנוי אחרת ממך. אני לא יודעת אם אני מאמינה לך. לא יודע. ואם זה אמת מה שאתה אומר, אני מקנה בך, כי אני לא יכולה לעבוד ככה. אני צריכה קהל, אני צריכה הכרה, אני צריכה קונצרט, אני צריכה אירוע, אני צריכה שאוהבו אותי. ואם אתה יכול אהבה שאיננה תלויה בדבר, אני לא בנויה ככה. טוב. אבל מה אתה כועס עליי? מה אתה כועס עליי? כן. בכל מקרה, אני תמיד הקהל שלך, קהל שבוי. אני תמיד זאת שמפרגנת ודוחפת ועושה הכל, כדי שכל העולם ישמע את היצירות האלה כמה שאני רק יכולה. אז בשביל הרחמנינוב הזה, בגלל שאני צריכה קהל וקשר, אתה כבר כועס עליי? אסית, אני יודע שאת עושה את זה באהבה, זה הכל בסדר, אבל הסיפור הזה של רחמנינוב ורחמניות הגיע לי עד פה. את קצת דרמה קווין, מה אני אעשה? מה אני אעשה? אז תרדי ממני, בסדר? יאללה, מספיק. אלה! וואו! אלה בסקייפ! אלה! וואו, איזה כיף! שנענה בזמן! איזה כיף! אני חושב שאני רואה פה מישהו! הנה ילדה מתוקה שקוראים לה... שושנה. שקוראים לה? אלה סבא זה אלה, נכון. ומה אנחנו נעשה עם הילדה המתוקה הזאת? אנחנו נשיר איתה? נשיר ונרקוד ונשחק ונעשה כיף חיים. של ניקיון. שלוש, שבע ו... יש ילדי טוב לכולנו, ניקיון זהו שמו, הוא תמיד אוהב אותנו, אנו גם נשמור אותו, הוא תמיד שומר אותנו, אנו גם נשמור אותו. יש ילדי טוב לכולנו, ניקיון זהו שמו, הוא תמיד שומר אותנו, אנו גם נשמור.
קטן. כן. וזה קטן גם. כן, קטנים. אוי, הנה בס יחד קרן הגדול. והוא גדול מאוד. שלום, אבא בסיה. שלום, אבא בסיה. בלי היתר. ביי ביי. ביי ביי, חמודה. איזה ביי. בטוחה. ביי ביי, חמודה שלנו. וואו, איזה משהו, מאמי. משהו. וואו, וואו. למה כל כך רחוקה? וואו. איכול את הילדה הזאת. אוף. איכול אותה. וואו, וואו, איזה מתיקות. איך היא רוקדת. יו, איזה מתוקה. למה כל כך רחוק? אולי... שום מחור.